בוקר טוב לכולם, יום שלישי, ה-20 באפריל, השעה עכשיו רבע ל-11 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. סרפינג ישראל, אז חברים, עוד יום של פלטה, שמש בשמיים, מזג אוויר קצת אביך, ללא רוח וחם. טמפרטורת המים 20 מעלות. בשעות הערב, ממש לקראת שקיעה, הים התחיל לעלות עם רוחות צפון מערביות, עדיין לא ים לגלישה. מחר, יום רביעי, בשעות הבוקר אנחנו מדברים על גלים באזור החצי, ים מסודר, סואל עם נטייה צפונית. בשעות הצהריים ינשבו רוחות uh, צפוניות שקצת יהרסו לנו את הים, אבל uh, סך הכל אי אפשר לגלוש כל היום. שימו לב שכנראה שיהיה סחף לכיוון דרום בהרבה חופים. יש מצב שנראה גלים קצת יותר גבוהים, יותר לכיוון ה-60, משעות הצהריים ועד הערב. יום חמישי הים כבר יורד לאזור ה-40, אולי חצי, ים מסודר בשעות הבוקר. וביום שישי שאריות אחרונות של 20, 20 פלוס ולאחר מכן כבר לא צפויים לנו גלים בטווח התחזית. אני כמובן אמשיך לעדכן אתכם, תמשיכו לעקוב זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.